Začni. Daj, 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 ej, stomo. Asi te slash kill, jomo. Aj, aj, lo, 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 lo. זו, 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 אני מביא לך אבל 2000. אה, אתה מביא לי 2000, אז זהו, הפסקתי. אני מביא לך 2000, יומו. הפסקתי. בוא, בוא מולי. אה, בוא, עכשיו מתבזבז לו הדלק. תעמוד מולי. נו, עמוד מולי, בוא. אני רוצה לעשות ארפי, סלש. מי? חכה, רגע, חכה, אני אעשה... אין לי דלק, לא יש לי 93. בוא לפה, בוא לפה, בוא לפה!